אתמול ידידה שלי שאלה אותי, איך יכול להיות שעברת לגור באוהל? אתה נראה רגיל, אתה נראה נורמלי. הנה הטריק, הוא מאוד מאוד פשוט. שמים חולצת טריקו, וכולם חושבים שאני נורמלי. הייתי עם 5 קהילות אלטרנטיביות, גרתי עם האימישים, הסתובבתי באלסקה בעקבות כל מיני מתבודדים. צברתי כל כך הרבה ידע, ראיתי שאפשר לחיות אחרת. אמרתי, יאללה, ננסה. וואו, אורן! You totally made a house! Holy shit! עכשיו טלוויזיה, אתה לא יכול לראות פה ככה עם גנרטור. אתה רוצה לה? סיפרת להם על האוהל? לא. לא. זה לא... לא. זה זה אף מסיק חומש. היא שם, מנהלת את החיים שלה בגרמניה, אני כאן. Hey there, Delilah, don't you worry about the distance. I'm right there if you get lonely. אם זה קשר הזה לא טוב לנו, אנחנו יכולים בשיחת סקייפ אחת פשוט להתנתק, וכל אחד בחיים שלו, אין לנו חיים משותפים. ב-9:45 אנחנו כאן בערוץ החדשות ממשיכים בעדכונים בשידור ישיר מאזור דלקת הכרמל הגדולה. אני אוהב שנהיה קר, שנהיה פתאום ממש ממש חם, כי כשנעים זה לא בעיה להיות בחוץ, כשנעים יש מיליון אנשים, אבל דווקא כשפתאום יש רוחות מטורפות אני מרגיש שאני באתגר. כולם נוטשים, כל המשפחות, כל אלה שעושים פיקניקים, חוזרים הביתה, ואני נשאר כאן, זה הבית שלי,